חברת שרין היא חברה מובילה בעולם, שולטת בתחום המכונות להחלטה בתחום ענף היהלומים. מכונות יודעות לצלם תלת ממדית, יהלומים גולמיים, גם בחלק החיצוני וגם בחלק הפנימי, ולתת החלטה מה לייצר אותם כדי למקסם את הרווח על האבנים. אספקטים אחרים זה למדוד יהלומים מלוטשים, כדי שאפשר יהיה להעריך את הערך שלהם. וסריני החברה שהכניסה טכנולוגיה שבו אתה שם את היהלום המלוטש בתוך מכונה, בלחיצת כפתור אתה מקבל את כל המידות בצורה מדויקת. ניסינו למצוא פתרון שייתן לנו מענה בתחום של קיצור זמנים בפיתוח והורדת עלויות של שלבי טיפוס. באופטיקה, הרבה פעמים אתה חייב לעשות את הניסוי ולראות שמה שתכננת באמת זה מה שקורה במציאות, כי יש גבול בין הסימולציות של המחשב לבין בסופו של דבר התוצרים שאתה מקבל של המערכת. מאז שיש לנו בעצם את המדפסת, אנחנו בהרבה מאוד מקרים יכולים להשתמש בחלקים המודפסים איך שהם, לצורך הווי הטיפוס. היתרון הגדול בלעבוד עם המדפסת תלת מימד זה שהיא עוזרת לנו לבדוק קונספטים פשוט, אנחנו חושבים על זה, אנחנו יכולים ישר לבדוק את זה. ולא צריך לחכות במשך חודשיים, שלושה עד שזה יגיע, ואז בכלל אנחנו אפילו כבר שכחנו מה רצינו לעשות. משלב הרעיון של מחשבה על משהו נניח קטן או בינוני, אתה יכול לקבל את זה ברמה של יום, אתה מקבל את החלק. אני בתור מהנדס מרגיש שהשתפרתי ברמה המקצועית, מהבחינה הזאת שאני יכול בעצם לבחון תכנונים שלי בצורה הרבה יותר פשוטה, ולבחון כמה פתרונות מקבילים בזמן מאוד קצר. המדפסת עוזרת לבחון את כל הקונספט בשלמותו, זאת אומרת, לשלב את כל הגורמים השונים של התוכנה, אלגוריתמים, אופטיקה, מכניקה, אלקטרוניקה, וביחד לבנות דגם וישר לבדוק אותו, לראות אם הוא עובד והאם הוא מממש את כל הציפיות שלנו. המדפסת או טכנולוגיות של הדפסת תלת-ממדיות יכולות להשוות תהליך הייצור בעולם ההנדסה לתהליך הפיתוח בתוכנה. בעצם מאז שאנחנו משתמשים במדפסת ליצירה של שלבי טיפוס, אנחנו יכולים בעצם לעלות על בעיות או טעויות בתכנון הרבה יותר מהר, ומהירות התגובה לשינויים או שיפורים של הדיזיין הקודם כמעט אפסית. אבל מה שאנחנו מקבלים זה גם אפשרות לחומרים, יש כל מיני סוגים של חומרים, למשל חומרים מאוד קשיחים, או בדיוק ההפך, יש גם חומרים שהם גמישים יותר. בחרנו במדפסת פורמלס בגלל שאנחנו היינו צריכים חלקים ברמת דיוק גבוהה. בחלק מהמקרים אנחנו פשוט מדפיסים חלקים שנכנסים למכונות עצמן, נותנים מענה לתכנון שלנו ברמה של כמעט כמו החלקים בעיבוד שבבי או בשיטות אחרות. ואתה ישר יכול לדעת מה שראית, בסופו של דבר הסימולציה שעשית במחשב, היא קורית גם במציאות או שלא קורית במציאות, ואז אתה יכול, מה שנקרא, להפטם את הסימולציה ולסגור חוג ככה בצורה מהירה על הביצועים. החזון של שרין הוא להבין מה השוק צריך, ובעצם לפתח את מה שהשוק צריך, כדי לעזור לשוק או לעולם היהלומים לגדול ולהתפתח.